שלום לכולם, שמי דוד לוי פאור ואני האדם שמאחורי מעברים. שמח לארח כאן היום את דוקטור ורד בלס מבית הספר פורטר לסביבה ומדעי כדור הארץ באוניברסיטת תל אביב. ורד היא מרצה בכירה בבית הספר, היא בעלת מאסטר דוקטורט במדעי הסביבה מאוניברסיטת קליפורניה סנטה ברברה. תואר ראשון מהטכניון, הנדסת תעשייה וניהול. המחקר שלה מתמקד בממשק שבין עסקים וסביבה. היא עשירה במענקים, בהישגים, במחקרים, והיא גם מקדישה, כמו ששמעתם, אחרי 4 קורסים בסמסטר ב', אז היא גם מוכנה להקדיש לנו שעתיים של הרצאה על הצעות מחקר. בהתנדבות, הכל רצון טוב, כמו 100 ויותר המרצים או אנשים שהשתתפו במעברים עד עכשיו. אז ורד, תודה רבה לך, מעריכים את זה מאוד, ומזמינים אותך לפתוח ולנהל את הדיון. בבקשה. אז תודה דוד, ותודה לכולם שלקחתם את אחר הצהריים החמים הזה בשביל לשבת מול המחשב. זה לא טריוויאלי. אז כן, קודם כל, זו זכות מבחינתי, אני תמיד שמחה לחלוק ידע ומידע. בגלל שהיו 4 קורסים הסמסטר, אז כל שאר הדברים נדחו ליולי-אוגוסט, אבל כן, זה בהחלט תקופה מאתגרת, אבל אני חושבת שהזום גם נותן לנו אפשרויות חדשות שלא היו קודם. אז אני מקווה שאני אצליח להשאיר אתכם בעניין גם דרך הזום. אז אני בעצם אדבר היום על איך לבנות ולהשיג מימון למחקר בינתחומי. דוד ככה נתן הצצה ככה לרקע שלי, אבל אולי עכשיו, אני, יש לנו הרבה משתתפים, אז אין לנו את הזמן לעבור ולשמוע את הרקע של כולם, אבל אני באה, אולי חלק מכם, כשרואים את זה, אז אומרים, רגע, מה הקשר? היא למדה תעשייה וניהול, ואחרי זה פתאום לימודי סביבה. אז כבר זה מצביע על הבינתחומיות שאני מגיעה ממנה. אני אולי ככה, מבחינתי הסשן הזה הוא ככה סשן אישי, גם עם סיפורים אישיים ואיך הם נשזרים, כי מבחינתי הכל קשור, זאת אומרת, הבנייה של המחקר ומה שאתה עושה בתחומי העניין שלך. אז אני לפני 4 שנים סיימתי את התואר בתעשייה וניהול בטכניון, וכבר אז רציתי לשלב נושא איכות סביבה בראייה שלי, ולצערי הרב בארץ די גלגלו אותי מכל המדרגות, אמרו לי, את רוצה, תלכי להיות מהנדסת סביבה, מה את רוצה מאיתנו, מה הקשר? אני מדברת לכם על סוף שנות ה-90, ונדדתי, מפה לשם נדדתי לארצות הברית בשביל ללמוד קצת יותר את התחום ולראות מה קורה, ובסופו של דבר עשיתי את המאסטר והדוקטורט בתחום של ניהול סביבתי, בחיבור הזה באמת שיושב בתחום שנקרא אקולוגיה תעשייתית וניהול סביבתי בעסקים, ב-UC סנטה ברברה, וחזרתי לה, רציתי לחזור לארץ, כי בארץ פשוט לא היה שום דבר בתחום הזה, בעצם. סיימתי את הדוקטורט בסוף 2009, חזרתי ארצה, וכל מי שדיברתי איתו די אמר לי, מה את רוצה מאיתנו, מה זה התחום הזה, מה זה השפה הזאת, לא מכירים וכו'. זה דווקא אז היה זמן שישראל נכנסה ל-OECD ב-2010, תחילת 2010, והרבה מהנושאים הסביבתיים ככה גילו שהם מאחור בישראל בדברים שה-OECD מקדם. אז דווקא היה קשב רב במשרדים ממשלתיים או בעסקים שיש להם ראייה גלובלית ונדרשים לעשות כל מיני דברים, והאקדמיה בקטע הזה הייתה מאחורה. אני אגיד שגם היום זה עדיין תחום נישתי, אבל עשינו כברת דרך ארוכה, וזה חלק מהעניין, כי אתם תראו אחרי זה איך זה קשור גם להזדמנויות שיש בתחום של מימון. אז היה תחום נישתי, ובעצם הייתי צריכה ליצור לעצמי משרה, כי אף אחד לא הייתה משרה פתוחה בתחום של אקולוגיה תעשייתית, או עסקים וסביבה, או כל דבר דומה, לא בבתי ספר למינהל עסקים בישראל, או באף בעצם פקולטה. אז בעצם בעזרת יצירתיות יצרתי בעצם את העניין במשרה כזאת, ובמקביל גם זכיתי במענק מרי קורי לחוקרים חוזרים, ובעצם זה נתן לי את הפתח לשים איזושהי התחלה של עבודה,
אני תמיד צוחקת שאמרתי להם, תקראו לי הגנן, תקראו לי איך שאתם רוצים, תושיבו אותי במרתף הכי יפה, זה לא ממש משנה לי, כל עוד תיתנו לי לעשות את, את העבודה שמעניינת אותי. אז התחלתי באיזושהי כזאת משרה ראשונית בתחום, ולאט לאט בעצם ביססתי את עצמי בזכייה במענקים, כמובן של ביסוס של התחום המחקרי, בכלל לעניין גורמים שונים, גם בתוך האקדמיה, גם מחוץ לאקדמיה, בכלל בתחום הזה. ואחרי כמה שנים, כבר שבאמת היו יותר הוכחות בשטח, הקמתי את המעבדה לחדשנות באקולוגיה תעשייתית, שהייתה בזמנו בעצם שיתוף פעולה בין הפקולטה לניהול שבה ישבתי, לבין הבית ספר ללימודי סביבה. ועם השנים חנכתי לא מעט, מסטרנטים, דוקטורנטים, פוסט-דוקים, והשגתי מימון של סך הכל יותר מ-6 מיליון ש"ח, באמת ממקורות שונים, למחקרים שונים, ובעצם הנושא הזה מבחינתי מאוד מאוד התפתח בארץ, והיום אני גם שמחה שאנשים ש... לצורך העניין, הלכו לעשות דוקטורט בחו"ל, גם חוזרים כבר, ובעצם מצליחים לקבל משרות בתחומים האלה בארץ. אז ככה גם הרשת לאט לאט גדלה, שזה משהו גם מאוד חשוב כשרוצים לקדם נושאים חדשים. אוקיי? אז אני אתן, אז קודם כל אני אגיד שבשמחה רבה, כל מי שרוצה לעצור אותי, או דרך הצ'אט, או פשוט לעשות אנמיוט ולשאול שאלה, בשמחה רבה. זה נועד בשביל שזה יהיה דיון ולא הרצאה משעממת שלי. התחומי מחקר שלי הם מאוד מגוונים, ואני בעצם יושבת על קו תפר, בדיוק סיימתי להקליט ממש שיעור אונליין, ממש מלא כסרט, לא בזום, ואחד הדברים הראשונים שהייתי צריכה להסביר לסטודנטים זה מה התחום, איפה אני יושבת בתחומי המחקר, זה היה קשור בתחום של משבר האקלים, ובאמת, אחד הדברים שכל פעם אני מחדדת, זה בעצם אני יושבת על קו תפר בין מדעים מדויקים למדעי החברה. מצד אחד, התחום הזה של אקולוגיה תעשייתית מביא איתו המון כלים כמותיים של מדידת השפעות סביבתיות במגוון צורות, שמצריכות ידע מדעי על התופעות השונות, ומצד שני, אנחנו באים ומסתכלים על זה דרך מערכות חברתיות, דרך מערכות ייצור וצריכה, וכל האינטראקציה של אנשים עם משאבי הטבע, ובעצם מה שאני עושה מאז שהתחלתי את המחקר בתחום הזה, זה בעצם לשבת על הקו תפר הזה, בין האקולוגיה התעשייתית הקלאסית, שבאה יותר מהכלים הכמותיים, לבין קבלת החלטות, ואיך אנשים מתנהגים, ואיך, מה אני צריכה ללמוד על אנשים, ואיך אני אחרי זה לוקחת ומנסה להבין מזה משמעויות סביבתיות רחבות. וזה בא במגוון של תחומים, אז אני בעצם מנסה להבין משמעות סביבתית של שינויים התנהגותיים, אימוץ טכנולוגיות חדשות, כל זה בראייה של מה שנקרא מחזור חיים, זאת אומרת, ראייה כוללת של מערכות הוליסטיות, של ייצור וצריכה, כל מוצר או כל שירות, מחומרי הגלם שנדרשים אליו, דרך הייצור שלו, השימוש בו, בסוף מחזור החיים. ויש לי כמה נושאים שבהם אני יותר מתמקדת, ואני אתן לכם היום גם כמובן שתי דוגמאות יותר ספציפיות, אז יש לי גם עבודה רבה בתחום של תחבורה, ספציפית חשמול תחבורה, האם שווה לחשמל תחבורה, מתי, מה המשמעויות של זה, ניהול פסולת ומשאבים, הרבה שנים אני עובדת בתחום של פסולת אלקטרונית, ועוד תחומים כמו מעבר ממוצר לשירות, תחשבו שכולכם, אף אחד לא יהיה לו רכב, כולם משתמשו ב-car to go, או באופניים, בטלפון, או דברים כאלה, מה המשמעויות של זה. יש לי גם לא מעט עבודה של סטודנטים בתחום של חקלאות, ומים, ומערכות מזון, והקשר ביניהם. ואספקט אחר הוא פיתוח מתודולוגי, של מתודולוגיות ואפליקציות, ששוב קשורות בכלים של אקולוגיה תעשייתית, איך אפשר להשתמש בהם בקבלת החלטות שקשורות בסופו של דבר, שאנשים עושים בסופו של דבר. זאת אומרת, לקחת את המתודולוגיות המאוד מתוחכמות האלה, ולהוריד אותה מה שנקרא down to earth מבחינת קבלת החלטות. אז ככה, הרבה מאוד תחומי מחקר, ומה שאני אחלוק איתכם היום זה, אני אתחיל בכמה ככה, אני קצת הפכתי את זה, אמרתי, אני קודם כל רוצה להתחיל בכמה תובנות עיקריות, ואז נסתכל על שני נושאים ספציפיים, ונראה את המסע שהם עברו מבחינתי לאורך השנים שאני מתעסקת בנושא. אוקיי? אז מבחינתי, קודם כל, מה זה אומר לעצב מחקר משמעותי? לפני שאנחנו מגיעים לאיך אנחנו מממנים אותו, מה זה בכלל מחקר משמעותי מבחינתי?
זה קודם כל לשאול שאלות מעניינות שהן לא אינטואיטיביות. נכון? היום נועד איך זה בתחומים אחורים. בתחומים שלנו אנחנו כל הזמן רוצים להראות ממצאים שהם counter-intuitive. אוקיי? זאת אומרת שחשבנו שמשהו קורה, אבל גילינו שהוא קורה בדיוק הפוך. אוקיי? או שחשבנו שאנחנו מבינים איזשהו מנגנון, אבל המנגנון הזה בעצם לא קורה ככה, הוא קורה בדיוק להפך וכו'. זה יכול להיות מצד אחד, כמובן, להיות נלווה לשימוש במתודולוגיות חדשות, אבל זה יכול להיות הרבה פעמים נושאים שפשוט לא בדקנו בתחומי הקיימות, באמצעות מתודולוגיות שהן כבר קיימות. לדוגמה, עבודה עם כל מה שקשור לרשתות, ניתוח רשתות או מערכות מורכבות, או תיאוריית המורכבות וכולי, עשו את זה בהרבה מאוד דיסציפלינות, אוקיי? של רפואה ושל לימוס טכנולוגיה ושל כל מיני דברים. בנושא הסביבתי פחות השתמשו בזה בעבר, אוקיי? זה לא בהכרח להמציא כלים חדשים, לפעמים זה רק לקחת כלים קיימים ולהלביש אותם על שאלות שהן רלוונטיות לנושאים שמעניינים אותי, ושעדיין יכולים לקבל כתוצאה מהסימולציות, השימוש בכלים האלה, תוצאות שלא חשבנו עליהן קודם. אוקיי? אספקט שני שהוא מאוד חשוב מבחינתי זה ליצור עניין אצל גופים אחרים, אוקיי? זה נכון שהאקדמיה היא של האקדמיה ומחקר הוא מחקר, אבל אני מאמינה, ובטח בתחומים שלי, שאנחנו חייבים להיות חלק מהאקוסיסטם היותר רחב, אוקיי? אז גורמי מימון לייצר אצלהם עניין זה ברור, כי יש לי עניין ליצור מימון, ושאני אוכל כמובן לממן את הסטודנטים שלי וכו' וכו'. אבל זה לא מספיק. אני חושבת ששילוב של התעשייה במשרדי ממשלה, ויכולתי לשים פה באותה צורה גם ארגונים, ארגוני מגזר שלישי וכולי, כל אלה הם צדדים חשובים, אני חושבת, לעורר בהם את העניין המחקרי, בטח בתחומים שיש להם אפליקציה לחיים של כולנו ביום-יום, אוקיי? אז זה נכון, יכול להיות שלא מעניין אותם המאמרים שאני כותבת, ואין להם את הסבלנות לקרוא אותם, או שמישהו יסיים דוקטורט ב-4-5 שנים, אין להם את האורך רוח הדרוש לזה, אבל מצד שני, כשיש מקום לאינסייט שהם מאוד רלוונטי אליהם, העניין הזה אצלם הוא מאוד חשוב, וכמובן נראה את זה כמובן בנושא של מימון תכף, בנושא של נתונים, אני מנסה להשתמש הרבה בנתונים שהם אמיתיים, מהתעשייה, אוקיי? אז הצורך הזה בלהראות לתעשייה את הרלוונטיות של השאלות שאנחנו שואלים באקדמיה, ואיך הם יכולים, צורך עניין, להרוויח מזה או ללמוד משהו מזה, זה משהו שבדרך כלל לא מלמדים אותנו לעשות כשאנחנו בקריירה האקדמית הקלאסית, בטח בהתחלה שלה. החלק השני זה איך לבצע מחקר משמעותי, אוקיי? אם אני צריכה להגיד, הדבר הראשון זה לא לעבוד לבד, אוקיי? העבודה לבד מבחינתי שוב, ואני באה מהכיוון הזה של מחקר בינתחומי, אוקיי? שאלות שהן גדולות, שאלות שהן בינתחומיות, שהן קרוס סקטורס, והן לא איזו שאלה אחת מאוד ספציפית תיאורטית רק בתחום שלי, של פיזיקה גרעינית או משהו אחר, אלא משהו שבאמת שאלות שהן יותר רחבות, לא לעבוד לבד. ואתם תכף תראו, אני אתן לכם דוגמאות, אבל באמת עבודה בצוותים זה גם רלוונטי בעולם העבודה הרגיל, אוקיי? אני חושבת, הסטודנטים, כל הסטודנטים שלי שיוצאים, אתם חייבים ללמוד לעבוד בקבוצות, אתם אף פעם לא תעבדו עם אנשים שהם בדיוק כמוכם, אוקיי? לא במקצוע שלהם ולא בצורת עבודה שלהם ולא במיומנויות שלהם וכולי. תמיד לתכנן קדימה את מה שבצינור, אוקיי? זאת אומרת, זה שיש לי עכשיו מחקר מצוין זה נהדר, אבל תמיד לחשוב גם מה הלאה, אוקיי? זאת אומרת, תמיד לראות מראש את איך אני ממשיך מפה הלאה, ואם אני יכול לבנות עליו עוד דברים. שילוב של מקרי בוחן או נתוני אמת, שוב, זה לא רלוונטי בהכרח בכל דיסציפלינה, אבל מהדיסציפלינה שאני באה אליה, היום כמעט אי אפשר לפרסם בלי שהמודל הכי תיאורטי שיהיה, אם אתה לא בוחן אותו עם נתוני אמת, הסיכוי שלך לפרסם בז'ורנלים מאוד מאוד טובים, יורד משמעותית, אוקיי? אז השילוב הזה של מקרי בוחן, ופה אני אגיד שזה מתקשר לעניין את הגורמים האחרים, אוקיי? כדי לדוגמה לעשות איזשהו שיתוף פעולה על נתונים, וגם, כן, אני לא אקרא לזה ציונות, אבל במקרה שלנו, לדוגמה, אני חושבת שאם אנחנו יכולים לעשות דברים שהם נותנים אינסייטס חדשים בישראל, לדוגמה, אנליזות שלא נעשו אף פעם על המשק הישראלי או על התחומים הרלוונטיים האלה בישראל, זה בהחלט איזשהו ערך מוסף, ואני תמיד מדברת את הסטודנטים שלי, שכמובן מעבר לקונטריביושן התיאורטי שהעבודה שלהם צריכה לעשות, זה יהיה מאוד נחמד אם נעשה פה גם איזושהי תרומה מקומית לשוק הישראלי.
כמובן, תכנון של פרסומים אפשריים, לתכנן מחקר זה נחמד, אנחנו צריכים לראות גם איך אנחנו בסופו של דבר כבר מראש חושבים על איזה פרסומים אנחנו יכולים להוציא מזה, באיזה ז'ורנלים, ושוב, אני באה מהנקודת מוצא של בין תחומי, ובין תחומי הוא טריקי, כי לא תמיד יש לך את האמא ואבא, אוקיי? ובייחוד כשאתה משתף פעולה עם אנשים מדיסציפלינות שונות, כל אחד ירצה לפרסם בז'ורנלים שנחשבים לדיסציפלינה שלו, לצורך העניין, ואז איך מראש בונים את זה ככה שאם יש לך צוות בין תחומי, אז או שיש לך מספר פרסומים שאתה יודע, ואז באמת מחלקים את זה ככה שכל פרסום הוא בז'ורנל שרלוונטי למי שמוביל אותו, או יש הרבה מנגנונים לעשות את זה, אבל חייבים לחשוב על זה מראש. ואני יכולה להגיד את זה גם כחוזקה וגם כחולשה שלי, הרבה פעמים במחקרים כאלה, פרסומים טובים מתפספסים בגלל הדברים האלה. אז זה שעובדים בצוות וזה שיש לך מכל מיני תחומים, זה יכול להיות מאוד חיובי, אבל זה יכול להיות גם בעייתי, ולכן צריך לחשוב על הדברים האלה מראש, וכמה שאפשר להסכים עליהם מראש. וזה תמיד נכון, ליהנות ולהתלהב ממה שעושים. אני חושבת שבייחוד כשאנחנו מגיעים לשלב שיש לנו את החירות לעבוד על התחומי מחקר שמעניינים אותנו, זה משהו שמוסיף מאוד. גם כשהולכים לדבר עם גורמים חיצוניים, גם כשכותבים הצעות, ההתלהבות האמיתית הזאת, היכולת לדבר ללא סוף על התחום מחקר שלך, זה משהו שהוא מאוד חשוב. לפני שאני עוברת לדוגמאות ולמשהו יותר ספציפי, האם יש איזשהם שאלות או הערות? איך בעצם פונים לגופים? איך פונים לגופים? מבחינת מימון או מבחינת שיתופי פעולה? גם פרסום, זאת אומרת, גם וגם. אוקיי. איך אני רוצה, זאת אומרת, אני רוצה שיתוף פעולה ממשרד הבריאות למשל. איך מתחילים בכלל? אוקיי, שאלה מצוינת. אני יכולה להגיד לך שהיה לי את אותם דברים, אם זה במשרד האנרגיה, במשרד הגנת הסביבה, במשרד התחבורה, חקלאות, אז זה בהחלט שאלה מצוינת. אני חושבת שהטריק הוא קודם כל להגיע לרפרנטים המקצועיים הרלוונטיים, בייחוד בפוליטיקה הלא יציבה באזורנו, שכל שני וחמישי אנשים מתחלפים, האנשים המקצועיים לרוב לא מתחלפים. אוקיי? הם גם מתחלפים מדי פעם, כי נמאס להם, הם לא יכולים לעמוד בזה יותר, אבל רובם לא מתחלפים כל כך מהר. אוקיי? אז פעם אחת זה להגיע לרפרנטים המקצועיים באותו משרד לנושאים האלה. אוקיי? להרבה מהמשרדים יש מה שנקרא מדען ראשי של אותו משרד. זה לא המדען הראשי שכולם מכירים של משרד הכלכלה, המדע וכולי, זה, אבל כמעט בכל משרד היום יש מדען. אם תקציב יותר קטן, תקציב יותר גדול, והמדענים האלה בדרך כלל יודעים, המשרד שלהם יודע מי האנשים המקצועיים בכל משרד, אוקיי? אז בקטע הזה הייתי מתחילה שם, וגם איזשהו טיפ, למרות שאני לצערי כבר לא קשורה לא חלק מהקבוצה הצעירה בעיקר, אני חושבת שלפנות לאנשים צעירים במשרדים האלה, בייחוד כזה מחקרים חדשניים, יש להם יותר סיכוי להקשבה ולרצון, אוקיי? אני מכירה את זה בתחום שלי, אני רואה שהחבר'ה המבוגרים שיושבים שנים במשרדים לא מחפשים לצאת מהקופסה, לא מחפשים את הנושאים החדשניים, והחבר'ה הצעירים שמגיעים לפעמים, הם בעצמם יש להם דוקטורט, או שהם סיימו לימודים בחול, והם חוזרים, או מהתוכנית צוערים, לא משנה איך הם הגיעו למשרות במשרדים הממשלתיים, הם הרבה יותר פתוחים לחדשנות, אוקיי? אז אני כמובן לא יודעת מה התחום שלך הספציפי, אבל אני, זה מגמה שלפחות אני מזהה את זה שהחבר'ה הצעירים, הרפרנטים המקצועיים, זה היה בדרך כלל המקום להתחיל. אז זה מבחינת משרדי ממשלה. מבחינת גורמים בתעשייה או גורמים האחרים, אז זה יכול להיות, יש כל מיני פורומים, יש כל מיני ארגונים, ויש גם מה שנקרא cold calls. לגמרי אם את מזהה שמחקר שלך יכול להיות רלוונטי לאיזה גוף מסוים, לא הייתי מתביישת ליצור קשר עם איזה, שוב, זה תלוי בתחום, אם זה המנכ״ל, אם זה אחרי R&D, לרחח את החברה הזאת או הארגון הזה אוהב לעשות שיתופי פעולה עם האקדמיה, לא, אני אגיד שהארגונים מאוד משתנים, זאת אומרת, יש תעשיות שהן ממש אינטואיט, וזה חלק מה-DNA שלהם, הקשר המחקרי הזה, ויש כאלה שזה ממש לא מעניין אותם, והאקדמיה נראית להם איזה משהו שעזוי שלא קובר למציאות. אז זה גם משהו שהוא כמובן מצריך קצת בדיקה מראש. לעשות ככה איזשהו מחקר, אבל וכמובן תמיד קשורים אישיים עוזרים, אבל לא תמיד יש לנו אותם.
אז לא להתבייש מקולד קולס. אני חושבת שאני לפחות מגלה שהרבה פעמים אנחנו לא מעריכים כמה התעשייה והארגונים במגזר שלישי מעוניינים בשתף, מעוניינים בעברת ידע, מעוניינים במחקר משותף, ויש להם את הדרכים לעשות את זה. אנחנו עכשיו קמנו איזשהו פורום שהוא מאגד את כל התעשיות הגדולות ואת כל הארגונים הסביבתיים המשמעותיים, להביא אותם לשולחן לדבר, כשהזרוע האקדמית בעצם מהווה מקור ידע משמעותי בדיון. זה לא פשוט, זה מצריך הרבה אדפטציה וסבלנות, אבל יש פתיחות מאוד מאוד גדולה. והפתיחות הזאת והפורומים האלה אחר כך הם אלה שבין היתר מובילים לרצון לשתף פעולה, את לחפש את החוקרים המתאימים בתחומים השונים וכולי. תודה רבה. בבקשה. עוד שאלות? או הערות? אפשר לשאול? כן, בטח. אתם שומעים אותי? שומעים אותי? אוקיי. אז קודם כל, תודה רבה להרצאה, זה מאוד מאוד חשוב, ושמי ענת בן יונתן, ואני חוקרת יחסי אדם חיה, וזה גם תחום אינטרדיסציפלינרי. השאלה שלי, את מדברת על קשרים ומענקים ומלגות שבאות בעצם מהתעשייה, ואני רוצה לשאול אם את מזהה איזושהי תנועה של האקדמיה לכיוון יותר אינטרדיסציפלינרי, זאת אומרת, האם יש מענקים, סלש קולות קוראים של כל מיני גופים שהם יותר, האופי שלהם הוא יותר אקדמי כמו ISF, כל מיני קרנות כאלה מאוד ידועות שבעצם באות ומעודדות מחקר אינטרדיסציפלינרי, האם יש תנועה כזאת באקדמיה, כי בסופו של דבר, הקורות חיים שלך בעצם, אני מציירת לעצמי, נמדדים על, גם על המענקים שהצלחת להשיג בתוך המענקים מהסוג הזה, ולאו דווקא, או האם בכלל רואים אותם כמענקים מהתעשייה, כמשהו שהוא ראוי לקחת אותו בחשבון בקידום אקדמי וכו'. אז קודם כל אני אגיד, רוב המענקים שלי הם לא מהתעשייה. כשאני מדברת על תעשייה זה יותר לשיתוף פעולה, בעיקר לנתונים. יש מקרים שבהם התעשייה אומרת, תקשיבי, הנושא הזה ממש חשוב לי, בואי אני אתן מלגה לדוקטורנטית, למסטרנט, לא משנה, אבל אני לא נכנס למחקר, זאת אומרת, האינטגריטי נשמר, אבל זה נושא שחשוב לי לקדם ואני רוצה לתת, אבל זה קורה בקטנה. רוב השיתופי פעולה זה על נתונים, על שאלות מחקר, על דברים כאלה, אבל לא הצד המימוני, אוקיי? אז גם כשהתכוונתי קודם, רוב המחקרים, אתם תראו תכף את המענקים, זה הרוב ממשרדי ממשלה, סלש ארגונים ללא מטרות רווח שמחפשים לקדם נושאים מסוימים וכולי, אוקיי? בניגוד לארצות הברית בעיקר, לא רק, אפילו גם באירופה, שבהם לדוגמה תעשיות שמות, מה שנקרא endowment, על איזה פרופסור שישב ויחקור תחום מסוים, או יהיה מנהל תחום, והוא שם עליו את המשכורת לכל החיים, ואת העלות שלו השנתית, ואז הוא מקבל את השם של החברה כ-Chevron Chair of Energy, whatever, אז זה משהו שלא קיים בישראל כמעט, אוקיי? בדרך כלל זה לא כזה קשר, אלא הקשרים שאני מדברת עליהם עם התעשייה זה בעיקר בחילופי נתונים, אוקיי? זאת אומרת, נתוני אמת והגדרת שאלות שמעניינות את התעשייה, אוקיי? לגבי השאלה לגבי האינטרדיסציפלינריות, אם אני רואה את זה, אז אני בהחלט אגיד שכן, אני בתחום שלי לדוגמה, אני הרבה שנים ישבתי, אני היום יושבת בבית ספר בחוג לסביבה, אבל אני הרבה שנים ישבתי בפקולטה לניהול. עשיתי בדיוק את אותה עבודה, קודם בפקולטה לניהול ועכשיו בחוג לסביבה, וכן זיהיתי, היו אחת הסיבות שאני חושבת שיחסית הצלחתי להשיג הרבה מימון, זה כי המחקר שלי יושב על תפר בין שני התחומים, אוקיי? והייתה בעצם פתיחות, אם תחשבי על כל חוקר אחר, נגיד חוקר בניהול שמתעסק במימון או בהתנהגות ארגונית, את יודעת מה, אז יש לו סט מאוד צר של מקורות שהוא יכול להגיש אליהם תחת, כשיש פתוח למדעי החברה או לניהול, ופה, למרות שלדוגמה ישבתי בניהול, יכולתי להגיש להמון קרנות שמתעסקות בקיימות, בסביבה, במשמעת היה צרכנות מקיימת, ייצור נקי, לא משנה, יש לזה הרבה שמות, ואז זה בעצם פתח צוהר להרבה מאוד תחומים. עכשיו, בחלק מהבקשות האלה, הקולות קוראים למענקים, הם ממש אומרים,
ככל שהצוות יהיה יותר בינתחומי, הוא יקבל יותר, זה ייתן לו איזה אקסטרה ניקוד, או אם יהיו שיתוף פעולה בין שלושה מוסדות ולא שני מוסדות, או שני מוסדות ולא מוסד אחד, יהיה תוספת תקציבית של איקס כסף בגלל שזה שני מוסדות וכו' וכו'. אז יש המון אופציות, אני בהחלט חושבת ש... שוב, אני לא אומרת שזה בכל התחומים, אבל מהניסיון שלי יש יותר ויותר עניין בבינתחומיות, בטח במענקים כמו האיחוד של האיחוד, כל ה-Horizon 2020, כל התשתיות האלה הן מאוד מאוד גדולות. ב-ISF אני מזהה עדיין בעיה, מכיוון שבסופו של דבר אתה צריך להגיש תחת תחום אחד, אתה צריך להגיד מה התחום הראשי שדרכו אתה מגיש, והרבה פעמים החוקרים שהם אחרי זה משמשים כ-reviewers להצעות האלה, הם פשוט לא מכירים את התחומים האלה, כי זה תחומים חדשים. אין, לדוגמה, תוך העניין בארץ, אין כמעט אנשים בניהול שיושבים וגם מתעסקים בנושאי סביבה. אז הנושא הזה זר להם לגמרי, הם מתעסקים במתודולוגיות שלהם ובתחומים שמעניינים אותם. תחשבו על, נגיד, מישהו שהוא traditional של מרקטינג והתנהגות צרכנים, ופתאום הוא מקבל הצעה, לשפוט הצעת מחקר על משהו שקשור בצריכה מקיימת, אוקיי? אז הרבה פעמים, וזה לא בכוונה כי הנושא לא מעניין אותו, כי הוא מרגיש שזה כאילו לא התחום שלו, למרות שזה נפל הכי טוב מהבחינה של קטגוריה תחת איפה להגיש, ואז הרבה פעמים הצעות מצוינות נדחות בגלל שאין בעצם את הריוויורז המתאימים מהתחום. מצד שני, יש הרבה קולות קוראים שכבר מאוד יודעים את הבינתחומיות. אז מבחינת קולות קוראים דווקא אני רואה מגמה שכן הולכת לכיוון הזה של עידוד בינתחומיות. איפה אני חושבת שעדיין יש בעיה? באוניברסיטאות, אוקיי? ויסלחו לי כל חבריי מתל אביב, יכולים לצעוק כל היום, ואני בטוחה שזה בכל האוניברסיטאות, ההנהלה הבחירה תצעק, בינתחומיות, זה העתיד, שיתוף פעולה והכל, אבל בסופו של דבר שזה מגיע לעכשיו תשפטו את הבן אדם או תחליטו את הקידום שלו, כן או לא, רגע, מאיזה דיסציפלינה הוא ולפי איזה קריטריונים הולכים, ורגע, הוא שייך לפקולטה הזאת ולחוג הזה, והוא אמור לפרסם בחמישה ג'ורנלים האלה, ורגע, הוא פרסם בג'ורנלים אחרים, וכו' וכו'. אז המערכת כאילו לא עשתה קצ'אפ בין החזון, שמבינים שבינתחומיות זה העתיד בהרבה מאוד נושאים, לבין איך המערכת היומיומית של, של הערכה של גרנטים, של שיפוטים, של דרגות וכולי וכולי מתנהלת. אז פה לדעתי יש עוד גאפ כזה שהמערכת תצטרך להתמודד איתה. ואני חשה אותה על עצמי ביומיום, אבל אפשר להתנהל עם זה, אבל זה מצריך יצירתיות ואורך רוח, כי המערכת לא בנויה לזה כרגע. אז אני מפרידה את זה, זאת אומרת, בין הגופים המממנים לבין האוניברסיטאות. תודה. Okay. עוד שאלות? אני אשמח לשאול. שומעים? כן, כן. אני בדיוק יושבת בניהול בבן גוריון, וחוקרת סביבה. אז בדיוק לקטגוריה ש... שלא אמורים להיות הרבה ממנה. ואני אשמח שאפילו לא שאלה קונקרטית, אבל שתתייחסי בהמשך, מעבר לנושא של, של השגת המימון למחקר בינתחומי, גם קצת על הבנייה של נגיד הפרסונה המחקרית, כי אנחנו, אני ואני מניחה שמי שעוד נמצא כאן בדיון, נמצאים לפני שלב של קבלת משרה, וכאילו שיוך אקדמי ברור. אז גם אם אפשר להתייחס טיפה לנושא הזה, של אולי יותר לאן להגיש, או... כן. אז שוב, קודם כל, לצערי הרב, וזה לא ככה בעולם, זה משהו שהוא עדיין בישראל, השילוב הזה של ניהול וקיימות, סביבה, חברה, לא משנה כל אחד לכיוונים שלו, הוא לא יבשיל. אוקיי? הוא נמצא עדיין בפיתוח, אוקיי? כשאני חזרתי לארץ, אחת הסיבות שצטרפתי לתל אביב, זה כי בתל אביב כמעט היה המקום היחידי שהיו פתוחים לתחום הזה. לא התאהבו ממנו, אבל היו פתוחים אליו, היו כמה חברי סגל שעפו על זה וחשבו שזה חשוב לטווח ארוך. היום עוד ועוד פקולטות נכנסו לזה בארץ, אוקיי? לא כולן, יש כאלה שמאחור, יש כאלה שכבר מובילות עוד יותר מתל אביב. אבל זה בניגוד מוחלט למגמה בעולם, שבה בכל הבתי ספר למנהל עסקים הכי טובים, הכי נחשבים, יש תחום משמעותי מאוד שקשור בקיימות, אוקיי? אז קודם כל יש לנו פה איזשהו גאפ עדיין בישראל, לעומת שאר העולם. מעבר לזה,
מאוד צריך לחשוב איפה רוצים שיהיה מה שנקרא אבא ואימא אקדמי, אוקיי? כשנכנסים למשרה בניהול, מצפים ממך שתפרסם בז'ורנלים של ניהול, וזה כמובן משתנה בין הפקולטות, כל פקולטה והדרישות שלה, לאיזה ז'ורנלים, לכמה פרסומים וכולי, אבל מצפים, רואים אותך כחוקרת של ניהול, אומרים, את רוצה להיות בתמה של סביבה? סבבה, אבל תשאלי שאלות שקשורות בבעיות של ניהול, תעשי להם אפליקציה בתחום הסביבתי, אבל קודם כל משייכים אותך לניהול, אוקיי? ולעומת זאת, כשתשבי במקום שהוא יותר רלוונטי בסביבה, אז זה יהיה ככה, זאת אומרת, תרצו לראות את הנושאים הסביבתיים, בדרך אגב, יש אפליקציות של מנג'מנט או של פוליסי מצוין, אבל הפוקוס הוא סביבה. אז קודם כל, את צריכה לחשוב לעצמך איפה את רוצה לשים את הפוקוס, אוקיי? כי העליות בין לבין... את בעצם אומרת אבל עוד לפני שמקבלים משרה וחופשיים לחקור קירות אלינו, כן, אז הבינתחומיות היא טיפה, היא בעייתית. היא בעייתית, אבל שהיא לא תפחיד אתכם. היא העתיד, ואני חושבת שהאוניברסיטאות מבינות את זה, לא כולם עדיין יודעות איך לאכול את זה, אבל שזה לא יפחיד אתכם, שלא תגידו, בינתחומי זה בעייתי, אז אני עכשיו הולכת ועושה מעצמי רק בן אדם של ניהול, כי אחרת לא יקבלו אותי. אני כמובן, שוב, זה לא שיש אין סוף משרות וקל לעשות את זה, זה מאוד, מאוד קשה, אבל אני בהחלט חושבת שחשוב, הבינתחומיות שבה נמצאים, או התפר שבו נמצאים, חשוב מאוד להבין אותו לעצמך, וגם יכול מאוד להיות שמעניין אותך מחקר בינתחומי, אבל אתה עדיין בא מתחום מסוים, אתה משתף פעולה עם מישהו אחר שהוא מדיסציפלינה אחרת. אני לדוגמה לא באה מתחום של התנהגות צרכנים, אין לי ידע רחב בזה. יש לי ידע מספיק, אבל זה לא התחום שממנו באתי, ואני משתפת פעולה עם חברי סגל שזה התחום שלהם, או כלכלה התנהגותית, או באופן כללי התנהגות צרכנים, שיווק וכולי. אין להם מושג בסביבה, לי יש מושג, בוא נגיד, לא קלוש, אבל מושג בסיסי בדברים שלהם. כדי שנעבוד ביחד, הם חייבים לפרסם, זאת אומרת, המחקר חייב להיות ברמה כזאת שתתאים לדרישות הפרסום בז'ורנלים מובילים בתחומים שלהם, וחייבים לדעת את זה ולעבוד על זה מראש, אוקיי? אז זה לא שזה נתון לכישלון או שזה קשה, זה חדשני, וצריך בגלל זה לתכנן את זה מראש לדעתי יותר בזה. אבל שוב, גם הדברים האלה כבר מאוד מאוד מתקדמים, מה שהיה נכון לפני 10-15 שנה הוא נראה היום שונה כבר, זאת אומרת, אני חייבת לציין שבטח בתחומי סביבה עשו פה צעדים די גדולים בשנים האחרונות, גם בחדשנות בתחומים, גם ב... חזרו חוקרים בנושאים שונים שלא היו קיימים אף פעם. אז תמיד צריך לחשוב, רגע, אני בין תחומי, אבל בכל זאת איך אני עושה את הקישור לתחום שבסופו של דבר בו אני יושב. כי אם הפקולטה לניהול נספרת רק על פרסומים שהם בז'ורנלים מסוימים של ניהול, ואת תפרסמי להם כל הזמן בז'ורנלים שהם לא של ניהול, אז הם, לצורך העניין, לא רואים ממך שום ערך. אוקיי? ואז הוא יגיע שלב של קידום או שלב של דרגה וכולי, זה ייראה אחרת. וזה לא פשוט. מצד שני, להכניס חוקרים, נגיד שאני חוקרת סביבה ואני רוצה לעבוד עם מישהו שהוא מתחום של ניהול, ואני לא אראה לו שהמחקר הזה הוא ברמה שיכול להתפרסם בז'ורנלים המובילים של ניהול, הוא לא ירצה לשתף פעולה, או היא לא תרצה לשתף פעולה, כי אם יגידו, זה לא יקדם אותי למקום שמצפים ממני בו להגיע בניהול. אוקיי? אז את הדברים האלה צריך ללמוד מראש. אני לא אומרת שזה לא אפשרי, אבל צריך להכיר את המורכבויות. אוקיי, תודה. ואני רואה שהייתה פה עוד שאלה לגבי יצירת שטאפים. אז אני אגיד כן, בהתחלה, אני חזרתי לארץ אחרי כמעט 8 שנים שלא הייתי בארץ, אז בהתחלה זה הרבה כנסים, ושיכירו אותך, וזה שוב, כל תחום ועניינו, אבל בתחום, בסופו של דבר, אחרי לא מספר ארוך של כנסים, מספר ארוך לחודשים וכמה כנסים, גיליתי שבעצם זה אותם האנשים שמסתובבים, זאת אומרת, בקטע של הכנסים. בקטע האקדמי זה גם, שוב, זה נורא תלוי איפה עשיתם את התואר, ולאיפה אתם מכוונים אחר כך למשרה, אבל אני במקרה שלי באתי עם רשת מאוד גדולה של אנשים מחול דווקא. אז שם, כשהתחלתי את העבודה בארץ, זה בעיקר היה מבוסס על המשך העבודה עם האנשים מחול, ולאט לאט פתחתי את זה בעצם לשטאפים פה בישראל, אחרי שהכרתי עוד חוקרים וקיבלתי מימון וכולי. אז אצלי עבד בהתחלה דווקא לעבוד עם אנשים מחול, ולאט לאט ליצור איזושהי רשת פה בארץ. אבל אין זה שיתוף, זה שילוב פעולה של כנסים, של פניות, של היכרות דרך אנשים אחרים וכולי. אוקיי.
ודרך אגב, המנחים שלכם אמורים לעזור לכם בזה, לפחות בהתחלה, ואני מדברת יותר מישהי שהמנחים שלה לא עזרו לה בתחום הזה בעיקר, כי הם בעצמם גם היו בתחילת הדרך חלקם, אז בעיקרון זה אחת המשימות של המנחים שלכם, בטח בהתחלה, בשביל לקבל את המשרה הראשונה, בשביל להציג בכנסים, בשביל להכיר עוד אנשים מהתחום, זה בהחלט משהו שהוא הגיוני לצפות, לדעתי, ממנחה מנחה. דוד, תתקן אותי אם אתה חושב ש... שלא. בתור המומחה לזה, קודם כל אני מכיר את העולם הצער שלי, כמוך, כל אחד מאיתנו, אבל בעיקרון המנחים צריכים לעזור, אבל השאלה איך אתם מנהלים את המנחים שלכם ומה צורת הקשר שלכם איתם. כלומר, אם אתם לא עובדים ביחד עם המנחה, התמיכה תהיה באופן טבעי פחותה מאשר כל הדברים equal, שאתם ממש עובדים על התחום איתו ואתם משתפים פעולה. אז זה תלוי, נכון? צריך לדעת לעשות את זה, ולא להסתמך רק על המנחה, אלא על כל סביבה אקדמית סביבכם. אין סביבה אקדמית סביבכם, הסימן שאתם צריכים לבנות אותה. זאת אומרת, זה נבנה, זה שנים. אני עובד היום עם אנשים שהתחלתי לעבוד איתם בדוקטורט, או בסוף הדוקטורט. אני אעצור כאן. אז לגמרי, כן, זה עובד לכל הכיוונים, וזה בהחלט לא לצפות שזה יקרה, שהמנחה יעשה את זה, המנחה תעשה את זה, אלא כמובן נדחוף לזה, אבל הם יכולים לעזור בזה, בוא נגיד ככה. אוקיי, אז אולי אני אמשיך רגע עם הדוגמאות, ואז יהיה לנו עוד זמן לשאלות. אוקיי, אז בחרתי שתי דוגמאות מתחומי מחקר שאני בעצם עוסקת בהם הרבה מאוד שנים, ואמרתי, אתם ככה קצת לתת לכם אינסייט לאיך הדברים... איך הדברים התגלגלו אותי. אז אני מתחילה דווקא עם... הדוגמה אחת היא תחום של פסולת אלקטרונית, אוקיי? והדוגמה השנייה היא מתחום של תחבורה וספציפית חשמול תחבורה. אני אתחיל דווקא מהפסולת אלקטרונית, פשוט כי זה תחום מחקר יותר ארוך טווח אצלי, אבל אני לא אתן שם שום אינסייט מחקריים לעומת החשמול שקצת כן נתתי לכם כזה, קצת ויז'ואל, אז לראות מה עשיתי, אבל פשוט היה לי חשוב, כי זה שני נושאים שונים, שהתפתחו מכיוונים שונים, ושתראו איך זה עובד. קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים, מישהו מזהה מה יש פה בתמונה? זה סתם קצת לרענן אתכם. מכוניות. מה עוד? מישהו חושב משהו אחר? דיסק און קיז, טלפונים סלולריים, יפה, טלפונים סלולריים, פשוט מפת הזמן. אז זה, אתם זוכרים את הנוקיות שיכולנו לא לתאום אותם איזה שבוע, והם היו מחזיקות מעמד? זה כאלה, הרבה מאוד כאלה. ויש פרויקט מקסים של, יש לכם פה את הלינק של קריס ג'ורדן, שהוא צלם, שמצלם כל מיני תופעות חברתיות, ויש לו אלבום נפרד רק בתחום הסביבה ומחזור, ומי שאמר מכוניות לא תהרבה, כי יש תמונה אחרת ממש מעניינת של מכוניות שהן ככה קראשת אחד על השני, שגם מזכירות את זה. ובעצם, בוא אני אגיד, ככה חשבתי על זה פתאום, אז יש לי, ככה כשהכנתי את המצגת, אז בעצם יש לי בסביבות 15 שנות מחקר בתחום הזה של פסולת אלקטרונית, וספציפית טלפונים סלולריים ברובם. המחקר שלי התחיל, שוב, לפני הרבה מאוד שנים בארצות הברית, בזמן שעשיתי את המאסטר והדוקטורט, אבל הוא התפתח עם הזמן, אוקיי? אז מכיוון שזמננו קצר, אין לי זמן ממש להעביר אתכם דרך המחקרים עצמם והתוצאות שזה מרתק בפני עצמו, אבל בעצם עם הזמן העבודה שלי התפתחה, אוקיי? אם התחלתי יותר מהכיוון של מה המשמעות של מחזור של טלפונים, מה המשמעות של שימוש חוזר, מה המקום של הרשויות באיסוף, מה המקום של חברות פרטיות באיסוף והפעילות הזאת, ומה הכלכליות שבזה, ומה ההשפעות הסביבתיות, זה הבסיס שממנו התחלתי. אחר כך, כשחזרתי לארץ, אז עשיתי כמה עבודות שהן ממש בקונטקסט הישראלי, של ממש הערכת של כמויות, סליחה שכתובות כתיב, הערכה של כמויות של פסולת אלקטרונית בישראל,
תחום של חקיקה של מה שנקרא אחריות יצרן מורחבת, למי שלא יודע, היום יש חקיקה בישראל שמחייבת בעצם את כל היבואנים והיצרנים, כל מי שמוכר ציוד אלקטרוני וחשמלי בשוק, לקחת חזרה ולטפל, בעצם לשלם עבור עלות הטיפול בציוד הזה בצורה מסודרת. הרבה עבודה שהיא כמותית, אוקיי? גם מודלים של אופטימיזציה, גם נתונים מהשטח, סקרים וכולי. ולאחר מכן עברתי לעשות שיתופי פעולה עם חבר'ה שמתעסקים בהתנהגות צרכנים, ובעצם לנסות להבין, אוקיי, הבנתי שזה חשוב לאסוף, ראינו מה המשמעויות הסביבתיות והכלכליות, אבל בלי שאנחנו נצליח שכל אחד מכם יוציא את הטלפון הישן ששוכב לו עכשיו במגירה, שלא עובד, במקרה הטוב אולי יש לכם אחד, אם לא שלושה, אז מה בעצם צריך לעשות כדי שצרכנים באמת יחזירו לנו את הפסולת האלקטרונית, כדי שנוכל לטפל בה ואולי להשיג את כל הבנפיץ האלה. אז עברנו לשלב של התנהגות צרכנים, להבין גם איזה תשתיות יותר טובות ומתאימות, וזה מה שטוב לי לפלאפון, זה לא מה שטוב לי למקרר גדול או למחשב וכולי, אז איך העדפות האלה משתנות בהתאם לקטגוריות שונות, ועד לרמה של אפילו איך לעודד את הציבור להחזיר את הציוד, ממש ברמת המסרים ואיזה מסרים, ואז זה הגיע לשיתופי פעולה עם אנשים של לינגוויסטיקס ושיווק וכולי. אוקיי? לאורך השנים פיתחתי הרבה מאוד שיתופי פעולה עם חוקרים גם פה בארץ, גם מבן גוריון, גם מבר אילן, וגם אוניברסיטות שונות באירופה ובארצות הברית, ובעצם המימון שהשגתי בתחום הזה עוד הולך אחורה לזמן היותי סטודנטית, בזמנו הייתה מלגה מאוד יוקרתית בתחום שלי של אקולוגיה תעשייתית, שדווקא נתנה תעשייה, לא אקדמיה, של AT&T, החברת תקשורת, שהיה לה מעבדת מחקר שממנה יצאו בתחילת שנות ה-90 החוקרים המובילים בתחום הזה של אקולוגיה תעשייתית. אז בשנים ההם הם נתנו מלגות לחוקרים, כל פעם אוניברסיטה אחרת, וזו הייתה ככה הזכייה הראשונה שהייתה רלוונטית לתחום הזה. ובעצם מי שחזרתי לארץ, המשכתי לקדם את המחקר הזה, גם המענק של מרי קורי בעצם שקיבלתי כחוקרת חוזרת, מסתובב סביב הסיפור הזה של סוף מחזור החיים ופסולת אלקטרונית וכל הגורמים שמעורבים באקוסיסטם הזה, אחר כך מענקים פנימיים בתוך האוניברסיטה, וממש שנה שעברה נגמר לי מענק של ה-ISF, שהתייחס לצד הזה של ההתנהגות צרכנים. אוקיי? אז אתם רואים שזה מגוון מקורות מימון מאוד מאוד שונים, יש לנו פה איחוד מרי קורי, יש פה את ה-ISF, יש פה דברים פנימיים, ואני חושבת שמה שחשוב לי שתיקחו מזה, זה שבעצם אחד נבנה על השני, אוקיי? זאת אומרת שהיכולת לפתח תחום מחקרי ולא להגיד, יש לי נושא מחקר וזהו, אני עושה עליו שנה וזהו, הוא נגמר, הוא פחות רלוונטי, בטח במחקר בינתחומי. זאת אומרת, היכולת לחשוב מראש על איך אפשר לפתח את המחקר הזה לאורך זמן, ככל שאני חושבת, תשכילו לעשות את זה יותר מוקדם, זה יפתח לכם את היכולת, זה הצינור הזה שדיברנו עליו, שזה גם של פרסומים, גם של רעיונות למחקרים, גם של אפשרויות של מימון וכולי. כשאני הגעתי לארץ, אף אחד לא ידע כמעט מה זה פסולת אלקטרונית בכלל, אוקיי? זאת אומרת, היה ניסיון ראשון של אדם טבע ודין להתעסק עם הנושא הזה, הלכו לבגץ ב-2005-2006, ובגץ גלגל אותה מכל המדרגות, ואף אחד לא התעניין בנושא הזה של פסולת אלקטרונית. עד שנת 2012, שארדן, שהיה שר הסביבה, אמר, וואלה, הבנתי, צריך לטפל. אוקיי? אז לא היו כמעט חוקרים באקדמיה, והתעשייה הייתה נגד זה, וממש לא רצתה לשמוע על זה, למרות שבאירופה וארצות הברית התחום הזה כבר היה מאוד מאוד חזק. אז אני שנייה מחזירה אתכם לאלמנטים האלה שהתחלתי איתם בצורה גנרית של מה זה מחקר טוב, או איך בונים מחקר משמעותי. אז קודם כל, זה היה תחום שלא דיברו עליו כמעט בישראל, אוקיי? והיה בו עניין רב, לא היו כמעט חוקרים, לא היה ידע בתחום הזה כמעט בישראל, ולכן זה הייתה בעצם איזושהי הזדמנות טובה, מבחינתי זה היה להמשיך נושאים שכבר חקרתי קודם בחול, אבל בעצם לתת להם את הקונטקסט הישראלי ולעניין גורמים שונים, אם זה תעשיית המחזור, ואם זה משרדי הממשלה, ואם זה התעשייה וכולי בנושא הזה, ארגונים סביבתיים שהתעסקו. רגע, לא עובר לי, כן? היה פה עניין של קומבינציות של מתודולוגיות חדשות, אוקיי? לדוגמה, באחת העבודות עשינו כימות
מוצאות מתודולוגיה שנקראת Material Flow Analysis של פסולת אלקטרונית בישראל. אבל מעבר לזה שפעם ראשונה הדבר הזה נעשה בישראל, גם עשינו שם איזשהו טוויק של איך, מאיפה משיגים את הנתונים ומשווים סקרים עם אנשים, מה שלא נעשה קודם במתודולוגיה הזאת, אז היה פה בעצם גם איזשהו contribution תיאורטי. מבחינתי היה כמובן את האימפקט המקומי, והיכולת להשיג מגוון מקורות מימון עם בעיה שמתפתחת, שאלות מחקר שנבנות אחת אל השנייה, ובעצם אתה יכול בעצם להראות את מה שעשית קודם בשביל לבנות את זה כפרילימינרי ריזלטס להמשך, ובהצעות מימון מסוימות, הפרילימינרי ריזלטס או להראות שאתה בונה על מחקר קיים, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. וגם פה השיתוף פעולה היה עם התעשייה, היה עם אנשים מדיסציפלינות שונות, בטח כשזה הגיע להתנהגות צרכנים וללינגוויסטיקס וכולי, וזה מצריך לא מעט סבלנות בשביל ללמוד לעבוד עם כל הדיסציפלינות, עם אינסטיטיושנס שונים, לכל אחד יש כל דרישות שלו, וכולי וכולי. אוקיי, אז ככה, זה בקטע הזה. ובעצם מבחינתי, עצם זה שאני עדיין אחרי 15 שנה, זה מחקר שהוא מאוד ויברנטי ורלוונטי, ועדיין תחום שיש בו הרבה מחקר, זה משהו שהוא חשוב, זאת אומרת, שזה באמת תחום שעדיין רלוונטי, ויהיה יותר ויותר רלוונטי לעוד ועוד סוגים של פסולות, אוקיי? אז זה פסולת אלקטרונית, אבל יש לנו היום פסולות מסוגים שונים, והיום בכל התחום של ניהול פסולת בעצם הופך להיות ממש מיקרו-מנג'מנט של כל זרם פסולת בנפרד, ולכל זרם פסולת בנפרד יש את הניואנסים שלו, ולכן השאלות האלה בעצם יכולות להיות מורחבות להרבה מאוד זרמי פסולת אחרים. אוקיי? שאלות. אז אני אעבור לדוגמה השנייה, שבה יש יותר את הצד של המימון של גורמי ממשלה דווקא. אז אם הראתי לכם פה את המימון של, סליחה, של, שהוא דווקא מיותר מהאירופאי, ואם זה ה-ISF, או תעשייה, אז דווקא בצד הזה של תחבורה, אני אראה לכם שבעיקר המימון הגיע מהממשלה וממשרדים שונים. ושוב, המחקר עצמו כמחקר פחות, יכול להיות שהוא מעניין אתכם, אז אני אשמח לחלוק קצת, אבל בעצם המטרה שלי זה להגיע באמת למקורות מימון, ולאם זה עונה על השאלה הזאת של האם זה מחקר משמעותי או מחקר טוב. אוקיי? אז דווקא פה אני אתחיל, אז זה בעצם פרויקט שאני בשמונה שנים האחרונות, עובדת בתחום הזה מ-2012, בתחום של חשמול תחבורה, ומה המשמעות הסביבתית של חשמול תחבורה. ואני דווקא מתחילה מהשקף של אנשים ואנשים, כי באמת המחקר הזה הוא מתגלגל, והוא עבר עוד פאזה ועוד פאזה עם עוד ועוד שיתופי פעולה, אתם רואים, זה אין סוף אנשים, וזה רק פה בישראל, זה לפני השיתופי פעולה הבינלאומיים, אוקיי? אני מזכירה לכם, כשהגעתי לארץ, לא הכרתי אף חוקר בתחום הזה, ולא הוספתי פה, סליחה, חסר פה יורם שפטן מהטכניון, אז הנה, עוד איתו התחלתי את אחד המחקרים הראשונים ב-2012. אז זה לוקח זמן, אוקיי? לבנות את הרשת, להכיר אנשים, כמובן שאחרי שמכירים אותך אז פונים אליך כבר, כי יודעים שאתה עובד בתחום הזה, אבל באמת היכולת לשתף פעולה בין מוסדות, גם היום משרדי הממשלה מנסים לעודד שיתופי פעולה בין המוסדות האקדמיים בישראל, והרבה קולות קוראים, בייחוד של משרד אנרגיה, משרד סביבה, דברים כאלה, אומרים, בואו, תשתפו פעולה כמה מוסדות, תחליטו מי המוסד המוביל, כי אין לנו, לא בא לנו להתעסק מנהלתית ואדמיניסטרטיבית עם 5 מוסדות או 3 מוסדות, אנחנו רוצים להתעסק עם 1, אבל אנחנו ניתן לכם יותר ניקוד אם זה שיתוף פעולה בין מוסדות, או לפעמים הם דורשים, אומרים, המחקר חייב להיות עם חוקרים לפחות משני מוסדות וכולי. אז זה משהו שהולך ותופס תאוצה. השאלות הגדולות ששאלנו זה בעצם מה משפיע על אימוץ של רכבים חשמליים במעבר לחשמול תחבורה, ומה המשמעויות הסביבתיות של זה, אוקיי? ובעצם זה דרש שילוב של תחומי מחקר מאוד מאוד שונים אחד מהשני, מדעי החברה וכל מה שקשור להתנהגות צרכנים, ומה משפיע עלינו לקנות רכב מסוג מסוים או סוג אחר, או לבחור מוד תחבורה כזה או אחר, הצד של מדעים מדויקים שאומר מה המשמעות בראיית מחזור חיים של רכב חשמלי לעומת רכב רגיל, רכב חשמלי יכול לעלות לי ביותר פלטות וחומרי גלם ואנרגיה בשלב הייצור, אבל הוא פחות מזהם בשלב השימוש, ורכבים שהם מבוססי דלקים ומנועי בעירה מתנהגים אחרת וכולי, אז יש פה את הצד
הטכנולוגי, יש פה את הצד של רשת החשמל, הנדסת חשמל, ומבחינת כלים, גם מידול וסימולציות של, של התנהגויות, אם זה במודלים מורכבים, אם זה מידול רשת החשמל, ואם זה הצד שאני באה ממנו של אקולוגיה תעשייתית, שבעצם, אוקיי, מה המשמעות של כל הברדק הזה בראיית מחזור חיים? אוקיי, מה המשמעות של זה שחצי מהאנשים עכשיו יקנו רכבים חשמליים? האם בסופו של דבר זה יוסיף השפעות סביבתיות או יפחית השפעות סביבתיות וכולי? אז יש פה שילוב גם של דיסציפלינות שונות וגם של מתודולוגיות מדיסציפלינות שונות. אמרתי פחות או יותר את, את, גם את זה כרגע, אז בואו נמשיך הלאה. ואני אתן לכם פה שניים, שלושה שקפים כזה על המחקר, רק כדי קצת לעניין אתכם גם בכל זאת שתלמדו משהו חדש היום בתחום הזה, אם שקלתם לקנות רכב חשמלי או, או מעניין אתכם בנושא הזה. אז זה מחקר שעשינו ב-2012, זה היה בעצם המחקר, אחד המחקרים הראשונים בישראל שלי בתחום הזה, שניסה לבדוק מה יהיה, איך תראה התחבורה הפרטית בישראל מבחינת פלטות ועוד השפעות סביבתיות, ובהשוואה לטכנולוגיות שונות, בנזין ודיזל שזה הפוסילי, רכבים חשמליים ושתי אופציות של גז טבעי, אז עוד לא ידעו איך תראה בעצם רשת הגז לצורך העניין, ואם הגז יוזרם ישירות לחשמל, לתעשייה, לתחבורה ישירות, היו הרבה שאלות פתוחות, ועשינו פה בפעם הראשונה אנליזה של מחזור חיים לקילומטר נסיעה, פה אתם רואים תוצאות של פלטות גזי חממה, אני לא אכנס למה זה אומר כרגע, זה הרתה בפני עצמה, אבל שווי פלטות גזי חממה לכל קילומטר נסיעה, שמשווה בין האופציות השונות, ובהתאם למה שאז ידעו על איך ייראה, או חזו על איך ייראה גריד החשמל ב-2020 בישראל, נבנו תרחישים והמודל הסביבתי, וזה הראה שבהחלט יש שילוב שבמידה באמת ישולב משמעותית גז טבעי ברשת החשמל, אז הרכב החשמלי מבחינת גזי חממה בלבד, אוקיי? מבחינת השפעות סביבתיות אחרות הוא לא יצא הכי טוב, כמו תפיסת שטחים או מים, שימוש במים וכו', אבל מבחינת גזי חממה הרכב החשמלי הראה תוצאות די מבטיחות, למרות ששוב אני לא מראה לכם את זה פה, אני אגיד לכם במאמר מוסגר, שמבחינה כלכלית זה היה החלופה הכי, הכי יקרה דווקא, של עלות בסופו של דבר לצרכן לקילומטר נסיעה שלוקחת בחשבון עלויות ישירות, ועלויות סביבתיות עקיפות. אבל זה נתן לנו איזשהו בסיס נתונים ראשוני בראיית מחזור חיים, מותאם לישראל לעבוד איתו. שאחרי זה אני עכשיו אומרת, וואלה, מה קרה עם מיליון מכוניות הופכות להיות חשמליות בישראל? אני יכולה אחרי זה להבין את המשמעות הזאת של שינויים בפלטות וכו'. אז זה נתן לנו איזושהי תשתית ראשונית לעבוד, כי עד אז היו נתונים שהם לא ישראליים. אוקיי? זה דרש לעבוד עם חברת חשמל, זה דרש לעבוד עם בזן, זה דרש לעבוד עם החבר'ה שחשבו שהם יודעים מה יקרה עם הגז, למרות שדברים קרו אחרת בסוף. רשות החשמל, אוקיי? זו עבודה שעשתה מסטרנטית, שעשתה עבודה מדהימה, ויותר מזה אחרי זה עבודה במשרד האנרגיה, ולקחה ועשתה דיסימינציה מדהימה לכל התוצאות, למשרדים הממשלתיים, אוקיי? זאת אומרת שיש פה גם איזשהו אימפקט יותר רחב. על בסיס זה, בנינו הצעת מחקר שבעצם התקבלה, ותכף אני אראה לכם את הפרטים, שמימן משרד האנרגיה. שוב, הצעת מחקר עצמאית, זאת אומרת, זה לא שמשרד האנרגיה אמר, אני רוצה שתבדקו את זה, והנה אני משלמת לכם כסף, לא. במסגרת קולות קרים שיש לכל המשרדים הממשלתיים כל שנה, אפשר היה להגיש הצעת מחקר בתחומים האלה, של, של תחליפי דלקים וכו', וזכינו. ואני תכף אספר מה היה, מיוחד בהצעה הזאת. במקרה הזה כבר לקחנו ואמרנו, בואו נראה מה יכולה, איך יכולה להיראות רשת האימוץ לצורך העניין, מה יקרה, מה משפיע עליי או על החברים שלי להחליט שאני קונה בפעם הבאה רכב חשמלי, איך תראה הרשת הזאת מבחינה חברתית, מבחינה מרחבית, ובנינו מודל מרובה סוכנים שבעצם יש לו גם אוריינטציה מרחבית וגם אוריינטציה של מי משפיע עליי יותר או פחות בהחלטות שלי. פה היה פעם ראשונה שילוב של מתודולוגיות, סקר צרכני מצד אחד, של איזה גורמים הכי משפיעים עליי, גורמים התנהגותיים, איך אני רואה סיכון, האם אני אוהב לעבוד טכנולוגיה חדשה, האם אני אידוניסטי, לא אידוניסטי, האם אני סביבתי, הרבה מאוד מרכיבים, ומתוך זה לקחנו ואמרנו, אנחנו לוקחים את התוצאות של הסקר ומלבישים אותו על הסימולציה של איך, איך מאומץ את הטכנולוגיה הזאת. זאת אומרת, לקחנו פה שתי שיטות שונות, הרבבנו בעצם סקר צרכנים עם מודל מרובה סוכנים,
ובמקום סתם לתת נתונים רנדומליים למודל, נתנו נתוני אמת מסקר שרלוונטי למטרופוליטן תל אביב. אוקיי? אז יצרנו בעצם איזו יכולת לאמץ, לראות את האימוץ מבחינה מרחבית, איפה יהיה לנו אבים של אימוץ של רכבים חשמליים, ועל זה להלביש מפות של תשתיות לאורך זמן, ולראות אם התשתיות יחזיקו מעמד, אם כולם יאמצו לפי המודלים האלה וכולי וכולי. אוקיי? אז זה היה מחקר שהיה אז נחשב מאוד חדשני, ועל בסיסו, אוקיי? זה מה שאמרתי כרגע, על בסיסו בעצם עשינו הרחבה בכמה מקומות בהמשך. גם הרחבה להסתכל על אוטובוסים חשמליים, לא, קצת, לא רק על רכבים חשמליים, שבשביל זה קיבלנו גרנט נפרד, וגם משהו שמבחינתי היה אבן דרך חשובה מאוד בקריירה, זה היכולת להתחבר לארגון יאסה, שזה ארגון בינלאומי שעובד על ניתוח מערכות מורכבות, שיושב באוסטריה, שישראל חברה אליו לפני כמה שנים, ובעצם פיתחנו הצעת מחקר, ואחרי זה גם זכינו, ואנחנו היום עובדים, זה פרויקט חי ובועט וקיים, על, אנחנו הבאנו את הידע שלנו מהעדפות צרכנים ואיך עושים סקרים מאוד מתוחכמים, ומחברים את זה למודל משקי, במקרה הזה משק האנרגיה הישראלי, שעבדה עליו פוסט-בוקית במשך השנה שעברה ביאסה, ישראלית שנסעה לשם, ועכשיו חזרה, ואנחנו בעצם עושים איתם עבודת פיתוח מתודולוגית, גם בצד של המתודולוגיה וגם בצד של נתונים ישראלים ספציפית, עם מטרה לתת אינסייטס פה לקובעי המדיניות בישראל. אוקיי? אז מה חשוב לי פה שתראו, זה שזה קודם כל בונה אחד על השני, אוקיי? זאת אומרת, המחקר היה צריך להיבנות במשך שנים, בלי שיהיה לי את הנתונים הסביבתיים, לא יכולתי לעשות את החישובים אחרי זה של התרחישים של המשמעויות. בלי שלא התנסיתי בלעשות את זה במודל מרובי סוכנים וזה, לא יכולתי אחרי זה לצורך העניין למכור את עצמי ליאסה, או לעניין את יאסה בדברים שלהם אין בהם את היכולת וכו'. אז אחד בונה על השני, ובעצם פה ככה שמתי לכם בטבלה, אני חושבת את הארבעה גורמי מימון העיקריים שהיו לי במחקר הזה. הראשון מהם התחיל מהמשרד להגנת הסביבה ב-2012-2013, שבעצם בחנו את ההשפעה הסביבתית של אפשרויות שונות של תחבורה. זה היה גרנט קטן, זה היה שנה של המשרד, לא היה כמעט כסף, אבל הוא היה מאוד משמעותי, כי פעם ראשונה שהמשרד תמך במחקרים שמתרחסים לתחבורה בראיית מחזור חיים. בכלל, השפה הזאת של ראיית מחזור חיים ושל תחבורה לא הייתה קיימת. מאז היא מופיעה כמעט כל שנה, דרך אגב, בקולות הקוראים, אוקיי? מעודדת לעשות LCA, מעודדת לעשות, לא משנה, כל מיני צורות שקוראים לזה, אבל אז זה לא היה, זאת אומרת, זה היה ממש ככה לחבור לאיזה נקודה לעניין את צורך העניין, את הגורמים במשרד האנרגיה בנושא הזה, אוקיי? אז זה היה גם קטן, זה הסכים להספיק לתת מלגה קטנה למסטרנטית, אבל זה התניע עבודה מאוד חשובה, אוקיי? לאחר מכן, בשנים אחרי זה, ואתם רואים, זה שוב אותו משרד של אנרגיה, כבר הגענו לסכומים הרבה יותר גדולים, ובמקרה הזה זה היה זיהוי של הזדמנויות, המשרד ניסה בעצם לפתח שיתופי פעולה עם ארגון המחקר האירופאי שתומך בעצם בייחוד ה-JRC, ואחד מהנושאים שהיו, זה היו הנושאים האלה של אי-מוביליטי וחשמול תחבורה, שלא עניינו את המשרד פה עדיין, אבל מאוד עניינו את ה-JRC, כי באירופה היו הרבה יותר מתקדמים בתחום הזה. וכשמיפינו את נושאי העניין המשותפים, עלה הנושא הזה, והאירופאים קפצו על זה בשתי ידיים, והיה פה מימון יהודי, מה שנקרא, לשיתוף פעולה עם ה-JRC, וזה בעצם נתן את ההזדמנות לעשות קפיצת מדרגה מאוד מאוד גדולה, לקחת צוות הרבה יותר גדול מדיסציפלינות שונות ולעשות את העבודה הזאת. אני חייבת לציין שה-JRC קצת יחזבו, כי הם בסופו של דבר, המימון היה מימון ישראלי אלינו, והם מרוב עומס עבודה לא הצליחו לייצר את מה שהם הבטיחו שהם ייצרו, אבל הפרויקט נוהל ככה שגם אם הם לא מייצרים את מה שהם צריכים, אנחנו עדיין יכולנו להתקדם ולמדל בעצמנו. וכולי. יותר מאוחר על בסיס המחקר הזה הרחבנו את זה לאוטובוסים חשמליים, ואתם רואים גם פה זה סכומים יפים, והמחקר האחרון שבעצם דווקא הוא מומן דרך לא משרד האנרגיה, אלא משרד הסביבה, שהיה בעצם השיתוף פעולה הזה עם יאסה, ובעצם השילוב של נתוני מיקרו של העדפות צרכנים, בתוך מודלי אנרגיה רחבים של משק האנרגיה הישראלי, ושיתוף פעולה מחקרי פה עם ארגון בינלאומי. אוקיי? עכשיו, מה כל המימון הזה נתן? ההצעות מחקר, דרך אגב, הפורמטים של משרדי הממשלה הם מאוד דומים.
זאת אומרת, ברגע שאתה מצליח עם המשרדים ואתה יודע מה הפורמט שלהם, אז זה יחסית קל לכתוב עוד הצעות, כי אתה כבר יודע מה הפורמט של הצעה מנצחת לצורך העניין. אז במקרה הזה אני בחרתי בתחום הזה להמשיך את כל הדרך עם המשרדים, לא ללכת פתאום לאיחוד או ל-ISF, כי ראיתי שפה יש איזשהו פאט כזה שהוא מעניין את משרדי הממשלה, הוא יושב להם בנקודה של בייחוד עם תשתיות הגז, בייחוד עם תוכניות אנרגיה לטווח ארוך וכו', זיהיתי שיש פה תחום רלוונטי, וזו הייתה עבודה צמודה דרך אגב עם המדען הראשי שם, זאת אומרת, לרחח לפני שהנושא מעניין, לראות שאין להם חוקרים בתחום הזה, לראות, זאת אומרת, בהחלט, אמנם זה מחקר עצמאי וכל שאלות המחקר והמתודולוגיה שלי, אף אחד הכתיב את זה או לא ביקש מה הם יהיו, אבל כן לוודא שאתה נותן קונטקסט שהוא מעניין את קובעי המדיניות, והם מוכנים לממן את זה ולחכות גם את הזמן שצריך בשביל לקבל את התוצאות הדרושות. אוקיי, אז באותה הצורה, האם זה מחקר טוב או משמעותי? שוב, כשאני התחלתי להתעסק עם זה, הנושא הזה של אי-מוביליטי היה נושא ממש חם, אבל לא היה כמעט אנשים בתחום הזה בישראל. אוקיי? גם ככה אין הרבה חוקרי תחבורה בישראל, יש בטכניון את יורם והצוות שלו, יש קצת בבאר שבע, היום יש בעוד אוניברסיטאות, היה לנו בתל אביב, אבל פחות בתחום הזה של, אז לפחות לא היו כמעט אנשים בתחום הזה של אימוץ, של, היו הרבה אנשים בצד הטכני של בטריות יותר טובות, הנדסה יותר טובה, אבל לא בצד הזה על הממשק בין מדעי החברה לטכנולוגיה. שוב, היה פה קומבינציה של מתודולוגיות שהם בעצמם היו תרומה לא קטנה, ואפשר היה כמובן להראות את זה. במקרה שלנו, כל הסקר היה מבוסס על אנשים, עשינו את כל המידול בפרויקט על מטרופוליטן תל אביב, אז היה פה local contribution משמעותי, ואני אגיד שבתחילת הדרך של המחקר הזה, Better Place, למי שמכיר, עוד היו קיימים, אז גם איתם היה לנו שיתוף פעולה עד שהם יצאו מהמשחק, אז פה אפרופו עניין של גורמים אחרים כמו התעשייה, חברת חשמל שצריכה לעמוד בכל העומסים של הטעינה של הרכבים האלה, אז היה פה באמת יכולת לתכלל הרבה מאוד גורמים שמתעניינים בנושא הזה. במקרה הזה מבחינת מימון, זה עניין לנושא הזה מאוד את הממשלה, אבל הם לא התערבו, זאת אומרת, אז היה פה את היכולת לעשות בעצם קצירה של כספי מימון, אבל בלי התערבות של הכתבה מלמעלה איך ייראה בדיוק המחקר, וגם פה, כמו שאמרתי, היה ועדיין יש שיתופי פעולה מאוד גדולים, עם הרבה מאוד אנשים מתחומים שונים, וזה מה שהופך את זה למאוד מורכב וקשה לפרסום, דרך אגב, היו לנו כבר כמה פרסומים, אבל כל פרסום כזה זה, וואו, זה באמת ככה שזה יתאים לכל הגורמים וכולי וכולי, זה לא טריוויאלי בכלל. אוקיי? אז זהו, זה מבחינתי, אני אשמח לפתוח את הבמה לעוד שאלות. אני אשמח לשאול שאלה, מרד? כן, בסדר. היי. תודה רבה, זה היה מאוד מעניין בשבילי, ורציתי לשאול, יש מלגות שהמדע מציע ממה שאני מכירה, שמבקשים מנחה מהתעשייה. אם את יכולה לתת קצת דגשים, מה חשוב, מה יכול להפוך הצעה כזאת למצליחה, כמו שאמרת, איזה מנחה הוא מנחה שיתפס כטוב, מה התפקיד שלו בכלל, איך אני בכלל מכניסה מנחה חדש פתאום, מצרפת אותו למנחים בקדמיה. תראה, אז בדרך כלל, למיטב ידיעתי, המנחים מהתעשייה הם לא מנחים פורמליים, זאת אומרת, הם יכולים להיות דרושים כחלק כשאת מגישה איזושהי בקשה, אבל הם כמובן לא מנחים פורמליים מבחינת האקדמיה. לרוב זה צריכים להיות אנשים שיש להם איזושהי נגיעה טכנית/אקדמית בעבודה, זאת אומרת, אם זה המנהל פיתוח של איזו חברה, אוקיי, לצורך העניין, אז יש לו עניין, זאת אומרת, יש לו גם את הידע הטכני וגם את הקישור, הקונטקסט היותר רחב לאיך זה משרת את החברה, וזה משהו שהוא מאוד חשוב. אני אגיד, באופן כללי התעשייה, הכל הם רוצים לאתמול, נכון? הם תמיד בלחץ כזה, והכל היה צריך להיות כבר מוכן, ואין להם את האורך רוח הרבה פעמים לחכות את ה-2-3 למאסטר, או את ה-4-5 לדוקטורט, ופה זה משהו שהוא גם מאוד חשוב מראש, להבין את התיאום ציפיות הזה, של כמה זמן זה ייקח, ומה זה ייתן להם בסוף, ומאוד חשוב לראות שהם רואים את ה-added value, שזה לא מבחינתם תוח, שעכשיו את תשבי עליהם, את הציקי להם, את תקשיב נתונים, והם לא יקבלו מזה כלום, אלא להפך,
הנה, זה ה-added value שהם יקבלו אם הם ישתפו פעולה, וזה לרוב לא עולה להם כסף, אבל זה כן עולה להם זמן, שזמן שווה כסף לצורך העניין, אבל צריך לוודא שהם מוכנים להשקיע את הזמן הזה. כי הדבר האחרון שאת רוצה זה שתצטרכי שיהיה לך מנחה מהתעשייה, ובסוף לא יהיה להם את הזמן להתעסק איתך. אני חושבת שמבחינת איך לעשות את זה יותר טוב, זאת אומרת, לשכנע מה שאמרת שהצעה תהיה מנצחת או מוצלחת, זה סך הכל גם אם גורם ממשלתי לדוגמה אומר, אני שם כסף, אני רוצה שיהיה לך מנחה מהתעשייה לצורך העניין, אוקיי? הסיבה שהם עושים את זה, כי הם בסופו של דבר רוצים לעשות אימפקט, אוקיי? הם רוצים לעשות אימפקט שגם כמובן יממנו מחקר, אבל גם יהיה פה added value לתעשייה וכו'. אז חשוב מאוד לשקף מה added value שיקרה מתוצאה מהשיתוף פעולה הזה, אוקיי? כי מבחינתם, אתה יודע, זה כספי ציבור, הם רוצים להשתמש בהם בצורה, לרוב, ואני מקווה שזה המוטיבציה, להשתמש בהם בצורה שמחזירה הערך הכי גדול לחברה, לצורך העניין, לסוסייטי ולהם, אז באמת להראות שיש פה ערך, אוקיי? אבל כמובן, אם את בוחרת מישהו שאחרי זה תחפשי את הלמפות, מה שנקרא, ולא תצליחי לקבל ממנו כלום, אז גם לא יהיה אחרי זה ערך לזה, אוקיי? יכולת לתת לך דוגמה, שבזמנו מחקר שלנו שמאומן, מחקר אחר, לא ממה שהראיתי לכם, שמאומן גם על ידי משרד הגנת הסביבה בתחום של בנייה ירוקה, היה איזשהו, בנינו איזשהו מודל תיאורטי חדש, או הצעה חדשה למה זה מוצר בר קיימה ואיך למדוד אותו, ואחרי זה עשינו שני case studies עם התעשייה. אוקיי? אז הקייסים האלה, היינו צריכים מראש להגיד למה בחרנו את הקייסים האלה, ומה הישימות שלהם, ולמה הם חשובים, ולהראות שהתעשייה אינטואית, ואחרי זה הלכנו, כשהמחקר נגמר, עשינו את זה, אחרי זה הרחבנו את זה לעוד מוצרים, לא רק של התעשייה, אז אם זה היה עם קוקה קולה, ואם זה היה עם טרמוקיר, ואם זה היה עוד חברות, אז ממש לא לסיים את המחקר בזה, אלא ללכת ולעשות את הצעד הנוסף של להציג למנכ״ל, ולקבל את השעה קשב, ולשקף על הנה, זה מה שאתה יכול לעשות עם זה מחר בבוקר וכולי. אז אפילו השיקוף של הדברים הקטנים האלה שאומרים, רגע, אחרי שהמחקר יגמר, החברה תקבל ככה וככה, זה יכול להיות הדברים הקטנים שמשקפים את הערך, לעומת רק להגיד, הנה, יש לי מנחה מהתעשייה. ויש חברות שבהן, בייחוד חברות שכל הזמן עובדות על R&D, שהשיתוף פעולה עם האקדמיה זה ב-DNA שלהם. את חושבת שזה חשוב לחפש מישהו שהוא בעל שם, או שמספיק שהקישור, הקשר הוא באמת טוב ויכול להפיק דברים? אני לא יודעת מה זה בעל שם, אני לא מאמינה. אני מאמינה במישהו שהוא אפקטיבי, אוקיי? ברור שאת צריכה שהוא יהיה בנורגני. אם זו חברה קטנה או סטארט-אפ, זה עדיין משהו שיתפס כ... זה מאוד תלוי בתחום, אוקיי? סטארט-אפ יכול להיות רלוונטי הרבה, אם זה תחום חדש שהסטארט-אפ הרבה יותר רלוונטי מתעשייה כבדה ישנה שלא חדשנית ולא עושה כלום באותו תחום, אז ברור. אבל מה שכן, צריך לראות שזה תמיד מישהו שהוא יושב בצומת של קבלת החלטות. זה לא העובד הכי זוכר, אלא זה איזשהו מנהל שבאמת יכול אחרי זה להנגיש ולעשות משהו עם הדברים. יכול להיות שהוא יגיד לך, תשמעי, אני האיש קשר שלך, ועכשיו שזה יגיע לשלב שתרצי נתונים, אני מפנה אותך למושיק, שהוא ייתן לך את כל הנתונים, כי לי אין אותם. זה בסדר. אבל שהלבל של הקומיטמנט יהיה ככה במשהו שהוא לפחות מנהלת ביניים, שאת יכולה לדעת שיכולה לקחת ולעשות עם זה משהו. אז אני לא יודעת כמה, אני לא מאמינה בשמות, אני מאמינה בעשייה. צריך להראות שזה מישהו שהוא משמעותי, שהוא יושב בצומת רלוונטית באותה חברה. הרבה פעמים אנשים שמים שמות של מנכ"לים, אבל המנכ"לים אין להם זמן לכלום, והם לא עושים כלום באמת בתחום, זאת אומרת, הם עושים המון, אבל הם לא יעזרו לך במחקר הספציפי, או יהיו באמת אנשי הקשר. אז לפעמים ישאלו אותך, רגע, אבל זה ישים שהמנכ"ל יהיה ככה וככה, אם הוא לא יהיה פנוי ומה. אז צריך להראות שחושבים על כל הדברים בצורה הזאת. אני חושבת שבאופן כללי היום בהערכה של הצעות, רוצים לראות שהמחקר ישים והוא יהיה עם אימפקט. אוקיי? ואז צריכה לחשוב איזה נקודות את מהירה או משכללת כדי להראות שהוא באמת קודם כל ישים, ודבר שני שיהיה לו את האימפקט שרוצים להשים. המון תודה. נתת לי המון נקודות לחשוב עליהן. תודה רבה. בשמחה. אני חושב שהיה נהדר, מרתק. זווית שלא שמענו עד עכשיו. אני רוצה מאוד להודות לוורד, דוקטור וורד בלס, ולהזמין אותה לתרום בביקורת, ברעיונות ועצות לעתיד. מעברים, תודה רבה וורד. בשמחה, ואתם מוזמנים להיות בקשר, זה האימייל שלי, אם יש לכם איזושהי שאלה או רוצים להתייעץ על משהו, תמיד מוזמנים לפנות. נהדר, מעברים ממשיך השבוע ביום רביעי בערב עם
יושבת ראש התאחדות הסטודנטים והסטודנטיות בתל חי, וביום חמישי עם יוסף ג'בארין מהטכניון. אז נשתמע, גם אני זמין. תודה רבה לכולכם, ונתראה בהמשך. תודה רבה.